בכל העולם יודעים, צריך לשנוא את היהודים. מדינת ישראל בנבדל, דפקו אותנו על הספסל. המעשן קשר לדגל, אתם סתם זבל, זה לא פוליטי, זה כדורגל רע. אתם לא רמה, אתם לא רמה, אתם לא רמה. קיצרו את הרכבת, אני טס לקטר, בדרך כלל אסור אבל במונדיאל מותר. יום אחד גם ישראל לשם תגיע, בינתיים נשאר האלופים של היציע. מסי משגר עוד פצצה וכובש לחיבור, מלחמה על המגרש וגם על הכדור, כל העולם בחגיגת כדורגל אחת, רק ישראל אלופת העולם בכמעט. יוצאים להתקפה, כובשים את האצטדיון, במונדיאל הזה אנחנו בשלטון, זה המגרש של